היוש אנשים, מה קורה? כן, אני במכונית של ההורים שלי. מקום מאוד שגרתי לצלם בו סרטון. גם יש פה עד מאוד מוזר. לא עד, אבל האקו פה מוזר. כן. אז אני מתיישבת לי בכיסא, והיום אני ארצה לעשות לכם סרטון קצת אחר. הנה. סרטון קצת אחר. בעצם אני אדבר איתכם על מה שמעצבן אותי בדיילות, בסופר פארם, בניו פארם, במשביר לצרכן, בלא משנה איפה. דיילות טיפור! למה הן כל כך מעצבנות אותי? ואני קצת רעבה, תסלחו לי. זה היה מכונית. טוב, אני אשקשק פה. וואלה, זה ממש מגניב, המילקי שייק הזה, נראה לי כולכם מכירים את זה. זה מעדן חלב בטעם שוקולד, בעצם מילקי, רק שהוא בסוף הופך למילק שייק. מנערים את זה, ואמור לצאת. הנה, אבל זה מוכן כבר. אם אתם לא אוהבים שאני אוכלת בסרטונים, אז לא אכפת לי, סתם לא. את האמת שפשוט אני מרשה לעצמי, אני לא אגעיל אתכם, אל תדאגו. טוב, אז נפתח ו... תעשו לייק אם אתם מלקקים את המכסה. סבבה. אני ממש אוהבת את זה. תמיד כשאני מגיעה הביתה, אני שותה את זה. סבבה, בואו נתחיל. למה אין כל כך מעצבנות אותי? אז ככה, את נכנסת לסופר פארם נגיד, ואז את סתם מסתכלת על מוצרים, או סתם בסקשן של האיפור, אני אומרת לעצמי תמיד, וואלה, בא לי לצאת משם כזה עם איזה ליפסטיק, או... סתם אני רוצה כזה לנסות מסקרה חדשה, אבל לא באמת לקנות. אני לא באמת, כאילו, רוב הפעמים אני לא באה לקנות. וואלה, כן, אני מודה באשמה. אני לא שופוהוליקית, אני לא מכורה לקניות של איפור. אני פשוט נכנסת, והדבר הראשון שקורה זה... את צריכה עזרה? לא. לא, תודה. אפשרות אחת. האפשרות השנייה שאפשר להגיד זה אני רק מסתכלת. האפשרות השלישית שאפשר להגיד זה אולי יותר מאוחר, תודה. או שאפשר להגיד כן כבר, רק תני לי כמה דקות ועוד שנייה. והכי מצחיק שדווקא שאתם כן צריכות עזרה, אז אני לא שם. פעם אחת באתי, ווואלה, כן הייתי צריכה עזרה, ואני כזה מחפשת לכל הכיוונים, איפה אני צריכה דיילת, אני צריכה מישהי שמבינה בזה, אני צריכה עזרה. זה לא, הם לא שם. זה חוק מרפי. הכי מצחיק שאתן מחפשות משהו, בנגיד, שיהיה זול. ושיתאים לכן, נגיד סתם, אני פעם אחת באתי, אמרתי וואלה, אני מחפשת מייקאפ שהוא לאור שמן, שהוא יהיה במחיר נורמלי, מה את ממליצה לי? ישר, הן הולכות לדבר הכי יקר, הן הולכות כזה, הנה זה מייקאפ חדש של רבלון, הוא עולה רק 300 שקל, יש לנו אותו עכשיו בהנחה של 20 שקלים, ממש הנחה, מי ישמע, הוא ממש טוב, אני ממליצה לך. ואז אני פשוט שואלת אותה, יש לך מייקאפ גם טוב שהוא במחיר קצת יותר נורמלי? ואז היא אומרת לכן, כן, יש לי את המייקאפ של לנקום, הוא עולה רק 250. הוא עכשיו במבצע של שקל וחצי, ממליצה לך. ואת באותו רגע פשוט כאילו לא יודעת איפה לקבור את עצמך, את אומרת, יש לך משהו שהוא בסביבות המאה שקל? ואז היא אומרת, לא, אבל יש לי משהו שהוא רק ב-189 שקל. לים. בקיצור, כל הזמן דוחפות ודוחפות כדי למכור לנו. או נגיד... משהו שאת סתם באה להסתכל כזה, להסתכל על האיפור, על הביסום, whatever, על הפסמים. ואז היא ישר כזה קופצת משום מקום כזה, פלוף! פלוף!
ואומרת, יואו, את יודעת, יש לנו עכשיו את הבושם החדש הזה, הוא ממש ממש מריח טוב, והוא מושלם, ועד כזה, כן, אני פשוט מחפשת משהו מוכר כזה של... של ריאנה, ואז היא אומרת, לא, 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 יש לי דבר חדש, קוראים לו ג'וסי, והוא ככה וככה וככה, וזו חברה חדשה בישראל, ונינינה, ואת כזה, כן, אבל חשבתי על משהו קצת יותר ישן ומוכר, הבוסם של טיילור, והיא כזה, לא, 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 תקשיבי, וואו, נפילה, נפילה, תקשיבי. יש לי עכשיו את הבוסם של דולצ'ה גבנה, והוא מושלם. והוא חדש, דנדש, דנדש מהשוק, רק עכשיו מכרו, כאילו, רק עכשיו יצא לפועל. ואת כזה, וואו, וואו, אני ממהרת, ביי, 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 ביי. עוד משהו זה כשאתן בעצם אומרות, אני לא צריכה עזרה, אז הדבר שהן יעשו כל הזמן זה לנעוץ בכן מבטים. לנעוץ מבטים, פשוט. את אומרת, לא, לא תודה. והיא באותו רגע. היא לא ממצמצת. היא כל הזמן תסתכל עלייך, לא משנה מה. היא תמיד תהיה בסביבה. וזה הכי קריפי והכי מפחיד והכי מוזר, כי... את פשוט רוצה זמן לעצמך כזה, שאת יכולה לגעת במוצרים, אבל... היא לא רוצה, כי אם את תגיעי בזה ואת לא קונה, זה הפסד שלה. את חייבת לקנות. או שהיא פשוט לא רוצה שתעשי לה שם בלגן, כי היא מסדרת ומנקה וכן. באיזשהו מקום כן חייבים להבין אותם, כאילו, אותן. כי הן עובדות קשה. זה מבאת כל הזמן לנקות אחרי צוציקים, כמוני. למרות שאני תמיד משאירה את זה נקי. גם משהו שאתם חייבים להסכים איתי זה שהן תמיד מאופרות. משום שהן שם, אז יש להן שם מלא איפור. אז דבר ראשון בבוקר הן רק מתחילות משמרת, רק מתחילות העבודה, כבר הולכות לאיפור הכי אהוב עליהן, מתאפרות פול, ואז כשהן באות עלייך את כזה רואה ליצן. את פשוט כאילו... עוד משהו ששמתי לב זה שהן מדברות בקול מלאכותי, כאילו זה לא הקול הרגיל כמו שעכשיו אני מדברת איתכם, קול רגיל, זה קול כזה של היי, את רוצה שאני אמליץ לך על הדברים הכי הכי יפים שיש לנו פה? וואו, יש עכשיו בדיוק חדש את ה... רם ידיים הזה, והוא ממש ממש מומלץ. פתאום יש להן קול של זמרת אופרה. מינימום ביונסה. מינימום. טוב, אז זהו כעיקרון. אני מקווה שנהניתי מהסרטון. למה אני עושה ככה? אני לא יודעת. אולי סליחה. פדיחות. פדיחה שקרתה לי בסרטון. בקיצור, אם אמא שלכם היא דיילת, אז אני ממש מצטערת, לא דיברתי עליה, באמת שלא דיברתי עליה. אמא שלכם מלכה, תזכרו את זה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וזהו. קחו.